שלום נעמה, שלום. שמי סמרת ואני מנויה בחברת סלקום. נעמה 03523138. אני מבקשת לשנות את המנוי שלי אצלכם, כי היום אני משלמת 120 ש"ח לחודש וזה לא משתלם לי בכלל, כי בחברת אורנג' הציעו לי 50 שקלים לחודש. והאמת שבגלל שאני מרוצה מהשירות שלכם, אני רוצה שתשנו לי את המחיר הזה ל-50 שקלים. אוקיי. טוב, אני ממש אשמח אם תורידו לי את המחירים, ואני אשאר אצלכם, ואני גם אצרף אליכם הרבה קליינטים. כן. כן, אבל אני עדיין תלמידה, ואתם צריכים להתחשב בי. כן, אבל זה לא יכול להיות ש120 שקלים משלמים חברות שונות, שאתם... לא, ברכה.